החיסול של נסראללה זה שלב חשוב מאוד, אבל זה לא הכל. אנחנו נפעיל את כל היכולות שיש לנו. ואם מישהו לא הבין בצד השני מה הכוונה כל היכולות, זה כל היכולות. ואתם חלק מהמאמץ הזה, אנחנו סומכים עליכם. שתהיו מסוגלים לבצע כל דבר. ואני אומר כאן לאנשי המילואים ולאנשי הסדיר, כל מה שצריך לעשות, נעשה. המטרה שלנו זה להחזיר את תושבי הצפון לבתיהם. עבור החזרת תושבי הצפון לבתים שלהם, אנחנו נהיה מוכנים לעשות כל מאמץ. זו המשימה שלכם, זו המשימה של צה"ל, וזה מה שנעשה, ונפעיל את כל מה שצריך. הכוחות שלכם, כוחות אחרים, מהאוויר, מהים, וגם מהיבשה.